education. We don't need no thought control. No dark sarcasm in the classroom. Teacher, leave them kids alone. In the wall. All in all, you're just another brick in the wall. בסופו של מערכת דורשת מאיתנו ציונים. אני מטומטמים, כן. לא, זה מה שאתה... כי אתה אומר שאנשים עושים את זה רק בשביל המערכת. אם אתה רציני, תעשה מה שאתה מאמין בו ותשלם עליו את המחיר. וואלה, הייתי שמינית. וואלה, אולי לא הייתי, כן הייתי. יכול להיות שיש לי איזשהו מספר על איזשהו תעודה. באמת, בסוף זה לא מה שמעניין. אני חושב שפשוט, כלומר, קשה ללכת אחרי האמת שלך, וכשיש לך מערכת שלמה שבעצם אומרת לך משהו מסוים. תאמין בעצמך. אוקיי, ממש, ברוכים הבאים ליום הצילום הראשון של הסדרה. האם הציון שלך מגדיר את מי שאת? ממש לא. בני אדם לא מוגדרים לפי ציונים, אלא לפי בני אדם שלהם. 12 שנה מהחיים שלנו אנחנו מבלים כאן. שיעורי בית, מבחנים, בגרויות, אבל מה יצא לנו מזה? האם בית הספר באמת מכין אותנו לחיים? בואו נבדוק. האם הציון שלך מגדיר את מי שאת? ממש לא. אז קיבלתי 60 במבחן, זה לא אומר שאני בן אדם של 60, זה לא אומר שאני בן אדם פחות טוב ממישהו מקבל 100. האם הציון שלך משקף את מי שאתה? ממש לא. מי שאני, זה האישיות שלי, זה החלומות שאני מאמין בהם, זה האידיאלים שאני שואף אליהם, זה הערכים שאני בנוי עליהם. ולא הציון שלי, עם כל הכבוד, שבסך הכל מראה כאילו, אוקיי, אני ידע בהיסטוריה, ידע באזרחות, ידע במתמטיקה, אבל זה לא מה שאני צריך לחיים. מה המקצוע הכי חשוב בבית ספר? מה המקצוע הכי חשוב? מגמה. מגמה אבל שאתה הולך אליה כי רצית, כי בחרת בה. באוניברסיטה קודמים ב', אז סתם נשתחרר מהעיפרון הזה. לא כל כך למדתי מבחן, עשיתי קצת אתמול. מה כתוב לי? וזהו. דקה. לא יודע מה לעשות, אני רוצה, אני אגיד לך מה, אני אגיד לך נכון, אתה צודק. אני טיפה סדרי עדיפויות שקצת כאילו... לא יודע אם נכונים או לא נכונים. זה לא היה קשה מאוד. אני מסכים איתך שלא מה אני עושה, זה קורה לי עכשיו, כלומר זה לא המקצוע היחיד, אני בכלל בכל המקצועות עכשיו הייתי קצת אאוט. כל המקצועות מהראש שלך, אתה אצל הרב אורי. הרב אורי, אני יודע, עכשיו אני בדיבור על מה אני עושה עם זה. מה עושים? יש לך נקודה חיובית? הלו! מה אתה עושה? יש לך נקודה חיובית? יש את רוב השנה, למדת, השקעת, אתה רציני בכל התחום, לא רק בתנ"ך, גם מפגש לי איתך בהתנדבויות. מצד שני, גם את המבחן הזה לא עשית, גם את המבחן הקודם לא עשית. ואף פעם בעיניי לא תירוץ מוצדק. תירוץ מוצדק זה משהו אובייקטיבי שלא היה אחד במציאות. לא, קושי וזה, והיה לי פה והיה לי שם. אני צריך לחשוב מה אני עושה. בסדר? בוא. נדבר בסדר. טוב, תודה רבה רב.
מה נשמע? סבבה? יאללה בוא. יאללה, אז ההיפר חדשות, קודם רציתי לדבר באמת על מה שהיה. מה אתם, נגיד, האייטם שעלה לאוויר, ההיפר חדשות? השמאלני. מה? היה שמאלני רצח. היה פצצה. היה טוב. תראה איך נהנה. השמאלני רצח. היה טוב. ובאמת מה החברים שלכם אמרו? אני לא ידעתי לי... כן, אהבו חברים? לא הראיתי להם אפילו. מה, היפר חדשות? הם אמרו שאנחנו מלאכים. גם ראיתי את האייטם של החינוך. של החינוך התלהבו בצורות. זה סוף נסיעות. מה, לא? מדהים. רגע, ואני אגיד לכם שאנחנו ממש גאים בסרטון שהעליתם. תודה רבה. בכמות של הצפיות, זה היה קצת בועט, אבל... זה המטרה שלנו לעשות את זה בועט. אתה אמרת, זה משהו בועט. אני בעד. למרות שאת אוהבת אנשים, אני מת עלייך, מגיעה בעקבות למרכז, במהלך הדיונים במליאה את משתתפת מבעד דעתך, ועושה זאת תמיד בהומור ונעימות. את חברותית, אהובה, נעימה עם נכות כיפית בשיעורים, את נערה מלאת שמחת חיים פתיחות. זה מדהים. כי אצלנו בחיים לא ירשמו דברים כאלה. הנה, ועוד מורה. אשכרה כל מורה רושם לך דף שלם. זה פשוט פסיכי. אני בבית ספר דמוקרטי מאז הגן. אוקיי, מגניב. ואז שאני בת 3. את מאמינה בזה? את מאמינה בדרך הזאת, כאילו? כן, לגמרי. כאילו, מבחינתך זה לא... לא, זה לא אתה. כי אתה לא 40 במחשבת ישראל. כאילו, זה מה שיש למורה להגיד עליי. טכני לגמרי. לגמרי. למה זה שלא הגעתי לשיעורי היסטוריה אומר עליי משהו? דווקא ההפך, אני עושה משהו הרבה יותר חשוב, הרבה יותר מועיל, הרבה יותר תורם. איך חוץ מקום הזה, אחי? אחי, מה אתה קרה? אני אומר לך באמצע היצע יורד גשם. אז ירד. עליי יורד גשם. אז ירד, מה לא יקרה? יש לך דקה בשבילי? בשבילך תמיד. אתה זוכר, בכיתה ט' שעשיתי עבודה על הריבוזומים. יש לך אותה? זה די מצחיק שאתה שואל עכשיו, כי במקרה עכשיו בכיתה ט' אני מגיע עם החבר'ה לנושא הזה, וכן, אני עדיין יש לי את העבודה שלך, גם באתר שלנו היא מופיעה. נכון. העבודה שלך היא אחת הדוגמאות שאני מציג לתלמידים מאז שהיית בכיתה ט', מזמן, בתור עבודה שתלמיד יכול לעשות. תראה, אני לא יודע אם אתה זוכר את כל התהליך שאתה עברת, אבל היה לך לא טוב בהתחלה. אני צילמתי שיר שכתבת על מבחן, היית בדאון, היית בדיכאון, ישבתי איתך כמה פעמים במהלך השנה, והעבודה הזאת היה בעצם הסיום של התהליך שאתה עשית, של להתחזק, של להאמין בעצמך. המצגת שאתה עשית, ועדיין כאן, ועדיין מציגה סטנדרט. תבין, אני לא משתמש בזה כי אני צריך את זה בשביל ללמד אותם על התהליך של העבודה של הריבוזום. אני משתמש בזה כדי להציג, אתם גם יכולים. תכלס, אם יש משהו שאתה הוכחת, לי, וגם לעצמך, זה שיש דרייב, שיש איזשהו משהו שאתה מתחבר אליו אישית, יש לך מוטיבציה אישית, זה המנוע הכי גדול. שמרתי את התמונה הזאת עד היום, אני צריך לשלוח לך אותה, שיהיה לך. אני אקרא, אתה תקרא. ושוב זה מתחיל, הפחד הרגיל. כבר אין לי כוח, אני פשוט רוצה לברוח. אני ממשיך לנסות על קצות האצבעות, מנסה, אבל שום דבר מזה לא יוצא. קיבלתי בלקאוט רציני והרגשתי נורא אובדני.
עשיתי פרצופים והמשכתי בחיים. אבל אבא, אני צריך להבין, את החומר למבחן אני צריך להכין. אני חושבת שאנחנו ניסינו לעודד אותך, לא לקחת את זה יותר מדי קשה. ההתלבטות שלי הייתה בעצם איך להגיב לעניין הזה. מצד אחד כמובן לא רציתי להלחיץ אותך, ולא רציתי שתחשוב שכל מה שחשוב שהציונים, לא תקבל ציונים טובים, לא נאהוב אותך חס וחלילה. כן. מצד שני כן רציתי בעצם לתת לך את עידוד, כן לעשות את כל מה שאתה יכול. אבל לצערנו בסופו של יום בחיים צריך כן לבוא מבחנים, כאן צריך לדעת לבוא מבחנים לקבל ציונים, זה המדד של החברה. אני חושבת שזה יותר תסכול שידעת, ובסופו של יום אתה לא הצלחתי להביע את עצמי. לא יכולתי להביע את עצמך, אז זה יותר תסכל אותך מבעצם עניין הזה שלא תקבל ציון טוב במבחן או בתעודה. אבל יש מסר, מה קורה? פצצה. אנחנו ישרנו סבבה ונצא? סבבה. יכול להיות, זה טיפה עכשיו, ברור שאנחנו קצת מקצינים, אבל העיקרון הוא ברור. שבתוך התורה, לפעמים בן אדם עוזב ויכול לעזוב את התורה, כי הגוון שלו בתורה, האור שלו בתורה, הוא לא מצא. תמיד, יש לו מאמרים כאלה, מאוד מאוד אוהב חידודים ודברים כאלה, אוהב חירס, והחסידים האלה כל היום מתעסקים בעיניו בשטויות וברגשות. אני לא יכול יותר עם כל הלחץ הזה שהלימודים זורק אותי אחי. כן, שנה שעברה אני גם, היה עומס של הבגרויות וזה, כיתה י"א, וגם אותי, זה ממש... בהתחלה הלחץ ממש כאילו שבר אותי. אני בחרתי לעשות מגמת מחשבים לא הייתי מחובר לזה, אני די מתחרט על זה, אני הייתי מעדיף ללכת. למה בחרת למחשבים? משהו בזה שכולם אומרים לך מגמת מחשבים, זה מאוד נחשב, זה ייתן לך פתח לעתיד אם תרצה לעסוק בהייטק וזה. בדיעבד זה חומר שלא באמת הייתי מחובר אליו, כאילו זה לא באמת היה אני. אני כאילו מרגיש שאצלי, כאילו אני כל הזמן מדבר על זה וכל הזמן אומר שצריך... כן, ושאני עושה דברים מעבר, ושחשוב, ושאני עושה מדע, כי זה בונה אותי והכל. אבל אני מרגיש כאילו הורדתי את הלימודים מדי מהמוקד, וכאילו זה איזושהי בריחה. כאילו הלימודים קשים לי והכל, ואני כאילו מוותר לעצמי. אני מנסה להבין מה... אז זהו, זה שהלימודים הם לא המוקד של החיים שלך, זה לא אומר שאתה לא צריך להשקיע בהם. זה לא שאני קם בבוקר מחשבה, יש מבחן מחר, אני חייב ללמוד, אבל זה לא הדבר הראשון שאני חושב עליו, וזה לא הדבר שממלא אותי בפחדים ולחצים. אבל זה עדיין דבר שהוא בתודעה שלי, כי בסוף צריך להוציא תעודת בגרות מסוימת. אני מנסה להבין אם כאילו עכשיו נגיד לקבל כאילו סבבה, או לקבל 80-90, או להגיד, אוקיי, אני יכול לעשות דברים מעבר, אבל אני גם יכול לקבל את 100, לא כי אני רוצה את 100 בשביל 100 כי זה ציון, אלא כי אני רוצה להיות מצוין בכל מה שאני עושה. בסופו של דבר אני חושב שבן אדם צריך לשבת עם עצמו טוב ולחשוב באמת, מה הוא רוצה שיהיה במוקד של החיים שלו. אני בחרתי לצמצם את ההשפעה של הלימודים במוקד של החיים שלי. החלטתי שאני לא רוצה שזה דבר שהחיים שלי סביב וסביבם. אני עדיין לומד, אבל זה פחות חשוב לי, ואני מעדיף להשקיע בדברים שמביאים לי יותר סיפוק, יותר ממלאים אותי, יותר בונים אותי, מביאים לי יותר נחת. אתה מרגיש שזה גם כאילו צריך אצלך איזשהו ויתור על לימודים, כלומר ויתור מרצון, ממקום של בחירה. כן, אבל בסופו של דבר על מה אני מוותר פה בעצם? לא יודע. הרב.
בוא. לילה טוב. לילה טוב, ערב טוב, ברוך השם, מה שלומך? שלום. כולם פה. שלום וברכה. שלום. מה הדבר שאתם חושבים הכי עוצמתי אצל אליהו? מה הנקודה? אליהו, הוא חושב, הוא לא עושה דברים בלי לחשוב, הוא רציני. כן. אולי זה לא בא לידי ביטוי בציונים או דברים אחרים, אבל הוא שקול, הוא חושב על מה שהוא עושה. אני לא יכול שכיתה עושה בוחן והוא לא עושה. זה משאיר אותו בחוץ, זה משאיר אותי מחוץ לי ממנו, זה לא יעזור שאני אוהב אותו ומחייך אליו. יש פה משהו שאני לא מצליח לעבור. הגעתי למצב שפשוט חשבתי שכאילו, אני לא מוותר לעצמי בלימודים, אני משקיע בדברים אחרים. נותן את כל הנשמה שלי, אם זה היה שנה שעברה בהדרכה, והיה לי ויתור מאוד גדול. וגם כשיש לי את העומס הזה, אז במקום ללמוד, אני מעצר לעצמי תירוצים. אני כאילו אומר לעצמי, אני חושב, כאילו, טוב, הכאבי ראש, טוב זה, בסדר, לא צריך לקבל 100, בן אדם טוב גם יכול להישאר על 80 ולבנות את עצמו ולהיות אדם טוב ומיליון ואחת דברים אחרים. לעשות סוויץ', ומה? ממחר אני אפסיק כל הסרטים, אני אפסיק כל הדברים שולים, ואני אעשה דבר שבעתיד זה בשבילי. לוותר על דברים אחרים ותחזור להם אחר כך. וגם יש המון מקום בתוך לימוד לעשות דברים חיובים. בתוך לימוד אתה יכול לעשות חווה בכיתה, בתוך לימוד אתה יכול לעשות משהו בשביל מישהו שעוזר לו להתקדם. ואפילו, לפי איך שאבא אומר שעושים סוויץ', אני לא חושב שצריך לעשות סוויץ' לעזוב את כל הדברים שאתה אוהב לגמרי. אבל במינון אחר, וגם לפרק את הלימודים באופן כזה, שאתה שואל את עצמך, איך אני גורם שכל מקצוע באמת מפתה את עצמי להיכנס אליו. גם אצלך החגיגה נגמרת, ובחצות הביתה את הדרך, קשה לך למצוא מתוך החשיכה. אנחנו מבקשים לקום מחר בבוקר ולהתחיל מבראשית. לקום מחר בבוקר עם שיר חדש בלב, לשיר אותו בכוח, לשיר אותו בכאב, לשמוע חלילים ברוח החופשית ולהתחיל מבראשית. מצוין. מצוין. אומר טוב, ולכתך בדרך פרט לחתן, ואף על גב דהו נמי במצוות הריד. למה חתן צריך פסוק מיוחד? מה ההבדל בינו לבין פסוק מצווה? כן, הרגיל, זה פטור מקריאת שמע, דתריד במחשבת בעילה, כך פירש בקונטרס. אבל עכשיו רש"י הסביר ולכתך בדרך זה איזושהי תוספת רק. אני הסברתי את זה טוב בשיעור, הרב. רגע, רק שנייה. נכון, אתה בדיוק נתת על זה. טוב, רבי אליהו, זה יפה מאוד. זה אומר ש... יפה. אתה מתחיל כמו שדיברנו בבית. מקווה, לאט לאט. מתחיל מבראשית. בהצלחה. תודה רבה, הרב. רק ואמץ, אם אתה רוצה, אתה יכול.
מה נשמע? נגיע לימוד תורה. גדול הדור. מה הולך? הרבי מגימזו. מה נשמע? מסכת חוקי? כן. ברוך השם, מצוין. כן, בכבוד, תקרא, משנה, הדס הגזול. הדס הגזול ויבש פסול, של השירה ושל נידחת פסול. נקטם ראשו, נפרצו עליו, או שהיו ענביו מרובות עליו, פסול. מעליו. ענביו מרובות מעליו, פסול. אם אתה רוצה עוד עכשיו, יש פה תוספות ממש יפה. מה זה, איזה תוספות? זה, אתה רואה את לטה? לטה תרחיב אחד קימה? לא לבגרות שלי. לא משנה, אבל זה מסביר את הסוגיה. איך תמיד הסוגיה מתאר את התוספות? אתה צודק, אבל... בוא נהיה את התוספות, יאללה. בקצרה. מקנה אחד, ויוצאים מתוך עוקץ אחד, כי יש בה קונטרס. אז מה? ששלושה עלים יוצאים מכאן אחד, יוצאים מתוך עוקץ... אתה איתי? כן. אז מה זה לא בגרות? מה קרה? זה תוספות. זה מה שצריך לחשוב, כאילו, טוב, רק שנה הבאה אני אוכל ללמוד ככה, כאילו... נכון, אני מסכים. כאילו, תלבט אם זה לוותר לעצמך ולהגיד טוב רק שנה הבאה, או שאולי גם השנה אני יכול, וזו פשוט בחירה שלנו. אתה אומר, זה בעיה, כי אז אתה קצת יכול לוותר לעצמך על הבגרויות, כאילו. השאלה איך עושים מערכת כזאת, שמצד אחד אתה מצליח בבגרויות, כי זה חשוב להצליח בבגרויות. נכון. מצד שני, אתה מצליח לשקוע גם בתורה וגם בחברים, וגם בכל הדברים שהם חושבים לא פחות, ולא כל הזמן לשקוע רק ורק בבגרויות, שגם... שבגרויות, לפעמים הם צריכים לבגר אותך, ולא רק לעשות אותך איזה רובוט של לימוד. זה נכון, ספק לגמרי. עכשיו מגיעים אלפי חלומות, מחכים בפתח הדלת, לאט מתקדמים עומדים בשורות. יש אחד שמביט לשמיים, יש אחד מסתכל לאחור, בתפילה הוא פותח ידיים, ואולי זה הזמן שלך לבחור, זה הזמן שלך לבחור. השירים שכל כך אהבת ממלאים את ראשך, זאת הדרך שלך. שבילים עמוסי מנגינות מובילים לביתך, זאת הדרך שלך. כל מה שלא העזת, כל מה שמזמן כבר ידעת עמוק בלבך, זאת הדרך שלך, זאת הדרך